באמצעות האפליקציה של קהוט. בעצם כל הבנות יכולות להשתתף. במחצית הראשונה של החידון כל הבנות משתתפות. אני רוצה מאוד לברך אתכם הבנות, שאתן לא רק סודקות את תקרת הזכוכית, אתן פורצות דרך, אתן סוללות את הדרך להרבה מאוד בנות בכל הארץ. המצוינות היא דרך חיים, היא לא קשורה למה שאתם עושות, היא קשורה למי שאתם ואיך אתם מתנהלים בחיים שלכם. כן את יכולה, אם רק תרצי מאוד, כן את יכולה, תגשימי משאלות, כן את יכולה, וזהו כל הסוד, כן את יכולה, כן את יכולה, אם רק תרצי מאוד, כן את יכולה, תגשימי משאלות, כן את יכולה. במקום הראשון אני מתרגש להזמין לכאן מקריית גת בית ספר בוים. מחיאות כפיים לכן, הבנות כולן. אתן מקסימות, אתן מאמינות בעצמכן, ואתן יודעות שבכוחכן להוביל את עצמכן לכל מקום שתבחרנה. וזה הסיפור של התוכנית שלנו, ואתן המנצחות בכל מקרה.